שלום לכולם, היום אנחנו נדבר על הרצפה הצפה. אז מהי בעצם רצפה צפה? מדובר במערכת ריצוף שממוקמת מעל תשתית קיימת, מבלי להיות מחוברת ישירות אליה. זהו פתרון שמאפשר ליצור חללים מוצבים יותר עם גישה נוחה לתשתיות מתחת לרצפה. יתרונות הרצפה הצפה היא גישה נוחה. הרצפה הצפה מציעה גישה קלה לתשתיות כמו צנרת וחשמל, כך שניתן לבצע תיקונים ושינויים בקלות. בידוד טרמי ורעשי. הרצפה הצפה מספקת בידוד טוב יותר, המפחית רעש ומסייע בשמירה על טמפרטורה נוחה בחלל. עיצוב גמיש. ניתן לבחור חומרים שונים ורמות גובה שונות, כך שהעיצוב יכול להתאים לכל סגנון. אחד היתרונות הבולטים שלה הם רגליים תומכות, שניתן לכוונן אותן לגובה הרצוי של הריצוף הפנימי. זה מאפשר ליצור קו אפס חלק בין החוץ לפנים, ולהתאים את הגובה כך שהרצפה החיצונית והפנימית יהיו באותו מפלס, מה שיוצר מראה מודרני ומאוחד. כשאנחנו מדברים על רצפה צפה, יש לנו שתי שיטות עיקריות לתמיכה, רשתות ורגליים תומכות. רשתות בדרך כלל מתאימות לשימוש עם חומרים כבדים כמו שיש ואבן, כך שהן מספקות תמיכה רבה ונשיאה טובה של המשקל הנוסף של החומרים הללו. הרשתות מאפשרות פיזור אחיד של העומס ומגן על הרצפה מפני סדקים ושברים. עמודים. ניתן להשתמש בהם גם עם גרנית פורצלן, כשהם מתאימים לסוג הרצפות הללו, במיוחד כאשר יש צורך בתפיחה נוספת או אם מדובר במשטחים גדולים וכבדים. עמודים יכולים לשפר את היציבות של הרצפה ולמנוע בעיות בעתיד. אז אם אתם שואלים את עצמכם איך לשדרג את הבית שלכם, שיקלו את הרצפה הצפה בפרויקט הבא שלכם. זה בהחלט שווה את כל ההשקעה.